אנחנו בסוף פרק ז'. אלה הרחוקים, אשר המעיין של הרגשת הנשמה הישראלית בטבעיותה נפתח אצלם. כמו שראינו בסעיף י"ח, בארץ ישראל קורה דבר פלאי. בארץ ישראל מתחזק הצד הטבעי, הטבע של עם ישראל, התכונות הטבעיות של עם ישראל, מה שהוא קרא הנשמה הכללית, מתחזק, הטבע מתחזק. ולכן אנחנו רואים דבר מעניין, שגם אנשים רחוקים, כלומר שבאופן הבחירי שלהם, הם פחות היו שייכים לתוכן של עם ישראל, אבל בזכות שהם נמצאים בארץ ישראל, אז המעיין הטבעי של הרגשת הנשמה הישראלית, הרגשה זה לא מודע, זה לא במודע, זה לא בהכרה, זה דבר לא, בלי ששמים לב, כל מיני דברים מתחזקים. הקשר לשפה העברית, בקשר לארץ ישראל ולירושלים ולהיסטוריה של עם ישראל ולמסורות ולמנהגים ולערבות וכל מיני דברים מתחזקים באופן טבעי. בלי שהם יודעים בכלל, הם מודעים או חושבים על זה. זה פשוט קורה. זה נפתח. מי זה הרחוקים? אנשים שהיו רחוקים מתורה ומצוות, שלכאורה באופן בחירי הם היו פחות קשורים לטבע של עם ישראל, לתכונות הטבעיות של עם ישראל. אבל בזכות מה שראינו, בזכות ארץ ישראל, בזכות ארץ ישראל, אז דברים, הטבע מתחזק. זאת אומרת שגם אם במודע ובהכרה האדם הוא לא מתקרב, אבל בטבעיות הוא מתקרב. זאת אומרת, המעיין, מעיין זה דבר טבעי. מעיין לבד, הוא פותח לבד, מתפרץ. אז המעיין הזה של הטבעיות נפתח אצלם. אף על פי שעדיין המים הולכים מדולחים. זאת אומרת, באופן, בהתנהגות הבחירית, יש שם דברים לא טובים, יש בחירות לא טובות, יש דברים באופן פרטי שאנשים עושים לא נכון, בקיום המצוות, עבודת השם, בתרבות, זה הצד של החיצוניות, של כל האותם החיצוני, כלומר הצד של הפרט, ההתנהגות הפרטית. יש מים רעים ששתו, שתו מהם מזיקים, לצערנו הרב, יש מים ערס, אנחנו יודעים שמים מגולים, יש בהם שתה אותם נחש, אסור לשתות מהם. אז תרבות רעה, כל מיני דברים מאומות העולם שבאו עלינו, כל מיני דברים שמפרים לנו מבחוץ, כל זה דברים ממש לא טובים שהגיעו אלינו מכל העולם. לצערנו עדיין שוטפים, עדיין הביצה ירוקה, כלומר יש עדיין הרבה פסולת שלצערנו אנחנו מושפעים מרוחות רעות, יש מחלות שמקננות, וזה לא שהמצב מושלם, עדיין יש מחלות ועדיין הביצה נותנת את בעשה, יש עדיין סירחון, דברים מאוד לא רעים. אבל אומר הרב, כיוון שהגענו לארץ ישראל אני מלא תקווה, כי בארץ ישראל הטבע מתחזק, הנשמה הכללית כמו שראינו בסעיף י"ח הולכת ומתחזקת, והתוכן העליון הזה אמרנו, כיוון שהוא תוכן טבעי, הוא פועל בסעיף י"ח בין ברצון והכרה, בין בינו רצון והכרה, זה נשמה כללית וזה פועל, כלל זה טבע. אז בארץ ישראל הצדים הטבעיים מתחזקים, התכונות הטבעיות של עם ישראל מתחזקות, המידות, האמונה, הערכים, השייכות, דברים מתחזקים, והרב מאמין גדול בטבע, כשהטבע מתחזק, זה ינצח. אמר הרב בהמון מקורות עם מאמין גדול בטבע, שאי אפשר ללכת נגד הרבה זמן נגד הטבע. ולכן אומר הרב, המים יבוא המים הזקים והנקיים, אשר מן המקדש הם היוצאים. הם באים ממקום שלא יכול להתקלקל. באים ממקום מהטבע העמוק של עם ישראל, באים מארץ ישראל. וההרגשה הזאת, אחרי ההרגשה הגסה החיצונית, תבוא אחריה, בעזרת השם, הרגשה עדינה. כל העולם הנפשי, כל התודעות של האנשים, הרצונות, לאט לאט זה יתחלף מבפנים. כי אנחנו בארץ ישראל, וארץ ישראל בסוף תתאר אותנו.
היא תנקה אותנו מבפנים, כי היא תחזק. תחליף לנו את הלב. כן, הבאתי אתכם אל אדמתכם, ואז כתוב בהמשך, יחזקאל, ועשיר אותי לבן בשרכם, ואתה לכם לבשר. יש פה חלכם מים תאורים, אבל זה הכל בזכותה של ארץ ישראל. אומר אבן עזרא, בספר יואל, בסוף בפרק ג' כתוב, ושפוך רוחי על כל בשר, אומר אבן עזרא, מתי ישפוך רוחי על כל בשר? בארץ ישראל. בארץ ישראל יש את התנאים, שכל הבשר יכול להיות שייך לקדושה, כמו שהוא יגיד בסוף הספר גם, שבארץ ישראל גם הגוף יכול להתקדש. הבשר של הגוף הישראלי קדוש, יכול להתעלות, זה בארץ ישראל. בארץ ישראל הדברים האלו, הטבע של של רוח הקודש, הטבע של המידות והאמונה של עם ישראל, רק לאט מתחזק, כל הזמן מתחזק. יש היום לימוד תורה בארץ ישראל, כמו שלא היה כל הגלות, לא היה דבר כזה. לימוד תורה בארץ ישראל, כל הגלות, לא היה דבר כזה. יש היום כל כך הרבה חסד בארץ ישראל, כל כך הרבה ערבות ומידות טובות. יש המון מה לחזק, בוודאי. וזה הכל זכותה של הארץ. ההרגשה הגסה חיצונית זה הרגשה שמדבר עליו במשפט הראשון? כן, כן. המים הדלוחים. אבל זה הרגשה של המעיין... לא, זה המים הדלוחים. המים הדלוחים האלו, זה חיצוניות, זה יעבור. כי כשהמעיין מבפנים הוא טוב, אבל לאט לאט זה ידחה את המים הרעים מבפנים, ולאט לאט הם ילכו הצידה. ומה שבפנים, הרגשה עדינה, מלאה גודל גבורה פנימית, תתחזק. אז כאייל ידלג ישראל, זאת אומרת, זה יהיה טבעי. כמו שאייל, איך הוא קופץ. זה, כאייל טעוי זה דבר טבעי, זה תכונות, זה מתרומם. כן, הייעוד זה כוח, זה עוצמה. כארי יתנסה, כלבי יקום. ואז מה? יהיה התעוררות מבפנים. הטבע יתעורר, ולכן הוא משתמש לתיאורים מעולם החי. וטבע, זה תיאור של הטבע מתפרץ והוא צרח וימי כעמות ים, על מה? איזה שטות היה, איזה טמטום חושב רוחני, איך הייתי איך היינו שם בכלל? זה הטבע, כשהוא מתחזק, אז פתאום אתה מסתכל איפה, איזה שטות, כמו שאדם נגיד מתבגר, אז הוא פתאום מסתכל על משהו שהוא עשה כשילד קטן, אומר איזה טיפש הייתי, איזה שטות, מה זה, איך יכולתי לעשות את זה בכלל? מה קרה? כי הוא הטבע, האישיות מפתחת. ואדם לא מבין איך הייתי שם בכלל. במה מבטא הטבע? המידות, תכונות, אמונה, צמאון להשם, ביטחון, תפילה, כל התכונות של עם ישראל, אהבת תורה. כל התכונות האלו שהן תכונות של הענווה, התכונות של עם ישראל, עדינות, כמו שהוא פה, צניעות, זה תכונות של עם ישראל, שזה הולך ומתחזק, מבזה הטבע. כי זה ארץ ישראל, זה הטבע של הארץ, זה מה שהארץ מציטה בנו את הטבע של העם, אז התכונות הטבעיות האלו מתעוררות, שגיבלנו בירושה מאבותינו, וזה עכשיו, שזה הולך ומתעורר, אז פתאום אנחנו מסתכלים, איך יכולנו להיות שם? זה לא יכול להיות, זה לא הגיוני. כשהטבע משתנה מבפנים, אז הבחירות שבחרנו בעבר נראות לנו מגוחכות, ואלו לא אהב, ואלו טובו יפחד. הוא רק יתרגש וירצה עוד ועוד. מבקשו את ארצו. כי הכל זה מהארץ. הכל, הוא רואה שהכל בזכות הארץ הוא מתעורר. הארץ מתאמת אותו. ואך, מה נוראה. מה נוראה, אדירה, כן, ענקית, חובקת הכל. דרמטית. זה לא תשובה נקודתית, זה מהפכה. התשובה שתהיה החיה ורעננה הזאת, כי זה בא מהטבע. התשובה שהיא הטבע, שארץ ישראל מעוררת את הטבע של עם ישראל, שאנחנו כוספים לריבונו של עולם וצמאים אליו, וזה כל מה שאנחנו רוצים, אין לנו משהו אחר. צמא לך נפשי, קמא לך, אין לנו משהו אחר חוץ מזה. אף פעם לא היה לנו משהו, זה הטבע שלנו, זה מה שאנחנו רוצים. וכשהתשובה מתעוררת מהטבע, אז היא מתפרצת, כי טבע זה הדבר הכי חזק בעולם, זה יותר חזק מהבחירה. הפרטית. הטבע זה העוצמה. אפשר רב אומר שזה מגיע מארץ ישראל? מארץ ישראל? בפסקה י' ח' למדנו את זה. שהנשמה הכללית אינה שורה בישם פרקים בארץ ישראל. כך קראנו. גם פה הוא כותב, בבקשו את ארצו.
כלומר שזה זה הנושא, זה הארץ. זה יכול להיות בגלות. כן, אבל פה ראינו את זה בסעיף י' ח', והתשובה הזאת היא בגלל שהיא באה מהטבע, אז אין מעצורים בפנים, הרים תפוצץ, אין מחסומים. כי זה לא מתחיל ממה שנראה לי, זה החיים, אפשר לעשות אחרת, אפשר לחיות אחרת. סלעים תשבר את כל המחסומים, את כל העקבות. חומות ברזל תארס, גם דברים טבעיים הורים וגם דברים מלאכותיים. חומות ברזל, כל מיני מחיצות שהיו המון שנים, יפוצצו. זו תשובה מלאה, שתתלקח בכל גבורת הוד רמה, כי זה צומח מארץ. כמו שראינו בישראל ותחייתו, בסוף ישראל ותחייתו, שמארץ ישראל הכל מתעורר. אז כשזה מתעורר, אז זה הטבע הוא חזק, אי אפשר לעצור את זה. זה רק התחזק, אז ארץ ישראל היא ארץ הנבואה, והיא ארץ הקודש, והיא ארץ השכינה, זה ארץ השגחה, זה ארץ התפילה, זה הכל התחזק, התעורר עוד ועוד ועוד. זה רק התלבא, אי אפשר לעצור את זה, כי זה הטבע. וככל שהטבע מתחזק, אז היא עוד ועוד. אז הרבה דברים יהיה ממש שאלה בכלל. וארץ ישראל מגדלת את הכל, היא מגדלת אותם. מעיין יצא מבית השם, כך אומר יחזקאל, שהוא יתאר את כל הארץ, ישקה את נחל השיטים. זכריה, יחזקאל, כולם מתארים תיאור כזה של איזה מעיין שיוצא מבית השם, ומשנה את כל התמונה של כל ארץ ישראל. אז זה הכל בזכות הארץ, כמו שממש בסוף הספר הוא יתאר את זה. הכל זה מהארץ. הוא התחיל את הספר מהארץ, הכל זה הנושא. בזכות הארץ הכל יצמח. זאת אומרת, תכונת הקודש בארץ ישראל, בארץ ישראל יש תכונת קודש, והיא, הכל יבוא מכאן, הכל צומח מארץ ישראל, ולכן היא תיצר התחדשות טבעית, שהטבע היא התחדשות. הוא כותב את זה בתחילת אורות, באורות ארץ ישראל. בסעיף זין. תחילת הסעיף, זה עמוד י' ב'. אז באמצע הסעיף, באמצע סעיף זין, הוא כותב, זה משפט שמתחיל במילים בארץ ישראל. ובדיוק באמצע סעיף זין. הוא כותב, בארץ ישראל מתגדלות האותיות של נשמתנו. זאת אומרת, איך שארץ ישראל היא מגדלת, מצמיחה את האותיות, את הקדושה של הנשמה שלנו, את האותיות זה שם השם. שם, בארץ ישראל, מחשיפות עיניים, חושפות את האור שלהם. יונקות חיים עצמיים מזיו החיים של כנסת ישראל. זאת אומרת, הקדושה של כנסת ישראל מעוררת את הנשמות. מושפעות מסוד יצירתם המקורית בדרך ישרה. זאת אומרת, הנשמות מתעוררות בצורה... והמקור, ישר. אווירה דארץ ישראל, הוא ממציא, הוא מעורר את הגידול הרענן הטבעי של אותיות החיים, של הנשמות. בארץ ישראל מגדלת. כל הכתוב לחיים בירושלים. כותב בהמשך שהציפייה לראות בארץ חמדה, השקיקה לארץ אל כבר מגדלת את האותיות. גידול מבפנים, גידול רוחני פנים. וזה הברכה של הארץ. זה הכל גידוליה של הארץ. בני ציון היקרים, סוליים בפז. בני ציון, מה נקראים בני ציון? ציון מגדלת אותם. ציון יאמר איש ואיש יולד בה. כולנו הבנים של ציון. ילדים שלה. ציון מגדל, היא מרחמים, מצמיחה אותם.
לכן אומרים התלמידים של הארי הקדוש, שגם החשמונאים, הם הבינו שכל הכוח שלהם להילחם נגד יוון זה רק בזכות ארץ ישראל. הם הבינו את זה, ידעו שזה רק בזכות ארץ ישראל, אם יכלו אחרת, במקום אחר בעולם לא יכלו לעשות את זה. ולכן, אומרים התלמידים של הארי, שלכן, איפה קברו את על הניסים מברכת המזון, ונודה לך על הארץ, שם קברו. למרות שלכאורה בכל החגים, תמיד עלינו יעלה ויבוא, זה לפני בונה ברחמה וירושלים אמן. שזה מדבר על הקדושה, אז קברו מיעלה ויבוא. פה קברו את הארץ. אז הם הבינו שזה הכל בזכות הארץ. וגם בפורים, הם ידעו שזה הכל בזכות ארץ ישראל. בזכות שבארץ ישראל התחילה התיישבות של שיבת ציון, הם ידעו שזה הכל בזכות זה. ולכן כתוב שהם קברו את התוו לפי יהושע בן נון. לפי הערות המוקפות ממות יהושע בן נון. כי מי תיקן את ברכת נודה לך? יהושע בן נון. וגם בברכת המזון, אז אומרים על הניסים בפורים ובחנוכה, סביב יהושע, סביב העניין של הארץ. כי אני יודע שזה הכל בזכות הארץ. הכל בזכות. זה מה שנתן את הכוח למרדכי, וזה מה שנתן את הכוח לחשמונאים. טוב, חנוכה שמח לכולם, בשורות טובות.